החליקה לי ההוגה מהיד. אין, זה סיוט של כל קונדיטור, אני אומרת לכם. היי, יש כולם, איזה כיף שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים הוגה חגיגית מהממת, ווואי וואי וואי איך היא טעימה. היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים הוגת דריפקייק לוטוס מושלמת. אגב, את ההוגה לא חייב להכין כל כך חגיגית, אפשר להכין אותה בשני אינגליש קייק עם קצפת מעל, מושלמת לסופש. אין שום בעיה להחליף את המצרכים ולהכין את ההוגה הזו בפרווה. אני משאירה לכם את כל הפרטים בתיבת המידע, תלחצו על הכותרת, הכל רשום למטה. ההוגה הפחושה היא מתכון בסיס שאני תמיד מכינה. תקשיבו שאם אתם אוהבים לוטוס, חובה להכין אותה. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים פשוט, תמשיכו לצפות. נתחיל עם ההוגת בסיס, נשים 200 גרם שמנת חמוצה, 250 מיל שמנת מתוקה, שליש כוס שמן ונערבב. אפשר להחליף את השמנות לשמנת צמחית. כוס סוכר, כף פודינג וניל, חצי כפית מחית וניל, 4 ביצים ונערבבים היטב עד לאיחוד. נוסיף 4 כפות לוטוס, כוס ושלושת רבעי קמח תופח וערבוב אחרון עד לאיחוד. נוסיף 15 עוגיות לוטוס מרוסקות גס ונערבב בעדינות. נעביר את התערובת שלנו לרינג בקוטר 18 משומן ונכניס לתנור שחומה מראש ל-170 מעלות כשעה עד שקיסם של נאץ יוצא עם פירורים לחים. נעבור לקרם, 750 מיל שמנת מתוקה עם שתי כפות אבקת סוכר, נוסיף בהדרגה 6 כפות פודינג וניל, חצי כפית מחית וניל ונקציף עד לתערובת יציבה מאוד כזאת. לאחר שההוגה שלנו התקררה לגמרי, אני חותכת אותה לשלוש שכבות בעזרת סכין מסור כזה שחותכת ההוגות מדויק, ואני מרטיבה כל שכבה בסירופ סוכר בנדיבות כדי שתהיה רטובה ועסיסית. אני לוקחת מהקרם שלי, מזלפת בנדיבות ומשאירה מקום במרכז לממרח לוטוס שגם אותו אני מזלפת בנדיבות. מניחה מעל הוגה נוספת, מהדקת ושוב מרטיבה בסירופ סוכר. שימו לב שהכנתי רק הוגה אחת, ועם השכבות של הקרם היא יוצאת מאוד גבוהה. נוסיף שוב מהקרם וניל שלנו, ומממרח הלוטוס. נסגור בהוגה האחרונה, נהדק. גם אותה אנחנו מרטיבים בסירופ סוכר שהכנתי מכוס סוכר, כוס מים, ומרתיחים עד שהסוכר נמס במים. אני עוברת לעיטוף ההוגה, יש לנו מספיק קרם, אז בנדיבות. אני מזלפת מסביב להוגה וגם מלמעלה. בעזרת קלף מברזל או פלטה מדורגת, אנחנו עוברים בצורה כזו על ההוגה. שימו לב שאני לא לוחצת חזק, אני עושה את זה ממש ממש בעדינות, גם מלמעלה, וחוזרת שוב לצדדים. כדי לקבל מראה ממש ממש חלק, לקראת הסיום אני טובלת את הקלף שלי במים רותחים, ושוב עוברת ממש ממש בעדינות לקבלת דוגמה חלקה ומושלמת. גם מלמעלה טבלתי את הפלטה במים חמים, וכמו שאתם רואים, בעדינות, בצורה כזו. מכניסים את ההוגה למקפיא לשעה. לאחר שעה חיממתי ממרח לוטוס חלק במיקרו, ואני שופכת מעל ההוגה. בעזרת פלטה אני עובדת מהר ומורחת מסביב לכל ההוגה, ובעזרת שקית זילוף אני עושה טפטופים מושלמים. שימו לב שעבדתי עם קצפת חלבית, והיא עדיין נמרחת בצורה מושלמת, אז אין מה לדאוג מקצפת חלבית. מסיימים עם הטפטופים ועוברים לקישוטים. המסתי 200 גרם צמקה ולבן עם שתי כפות שמן במיקרו ואני מורחת על גבי נייר אפייה. מעל אני מזגגת ממרח לוטוס ובעזרת קיסם יוצרת דוגמת שיש. מוסיפה מעל שברי עוגיות לוטוס ומכניסה למקרר ל-10 דקות. לאחר 10 דקות אפשר לשבור את הקישוטים שלנו איך שבא לכם. ותראו איזה קישוטים מושלמים יצרנו בכלום עבודה. ננעץ על ההוגה ושימו לב מה קרה לי. לזה לא ציפיתי. תקשיבו, אני לא מאמינה שזה קרה לי עכשיו. החליקה לי ההוגה מהיד. אין, זה סיוט של כל קונדיטור, אני אומרת לכם. בקיצור, עכשיו אני מוציאה את כל הקרם מחדש ועושה מההתחלה. וטאדאם! ככה היא נראית לאחר שתיקנתי אותה, כאילו כלום לא היה. וברור שאני אראה לכם איך היא נראית מבפנים. עסיסית רטובה עם מלא קרם.
טוב, קבלו את השלמות הזו! בתכלס חתכתי חתיכה כדי שתראו איך היא מבפנים, אבל החזרתי אותה בחזרה כי מישהו חייב לקבל את השלמות הזו ליום הולדת. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, תרשמו לי בתגובות איזה עוד עוגות חגיגיות הייתם רוצים לראות כאן בערוץ. טוב, אז כמו שהבנתם, אין מבחן הטעימה כי מישהו הולך לקבל את העוגה הזו, אבל הם הבטיחו לי שהם יצלמו לי מבחן הטעימה ואני אעלה לסטוריז שלי. תודה רבה שצפיתם ונתראה בסרטון הבא. ביי יוש!